בוא לאבא. כל הכבוד. עכשיו בוא לאבא לפה. בוא קח. קח. טאטה לא במחשב עכשיו, בוא. בוא. טאטה לא במחשב עכשיו, אחרי זה. עוד מעט. בוא. כל הכבוד. תעשה, איך עושה קוף? כל הכבוד. איך עושה לטאה? איך עושה לטאה? ליזרד. אתה יכול בבקשה לעשות לי איך עושה לטאה? לא, לטאה, ליזרד. כל הכבוד. בוא קח כדור. מה אתה מביא? את זה? אתה רוצה לשחק בזה? את זה? הופה. אתה רוצה לשחק? לפתוח? הנה בוא נפתח. הנה. תגיד, נכון. תגיד בבקשה בננה. ננה. תגיד בבקשה כדור. בוא, נכון. תגיד ביי ביי. תעשה ביי ביי. תעשה ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי שילה. תעשה ביי ביי. אתה לא רוצה לעשות ביי ביי? אתה רוצה להוציא את זה? לפתוח? הנה. עכשיו תעשה ביי ביי. ביי ביי.